ספר התניא, אנחנו בפרק י' ד' בשיעור מספר 2. למדנו בחלק הראשון בפרק י' ד' שמידת הבינוני היא מידת כל אדם. דיינו, לא יאמר אדם, אני לא יכול להיות בינוני. כל אחד יכול. כדי לעשות זה הוא צריך לקבל שהחומר או שהרע הנמשך אל מחשבתו או ליבו הם חומר גלם ולא מציאות סופית. המעשה, דיבור ומחשבה שהם לבושי הנפש הם מהווים את הסביבה דרכה ניתן לעשות העבודה. כל אדם, כל אדם שנברא בצלם אלוקים, דהיינו שיש לו את הכוח האלוקי הזה בתוכו שניתן לו, נתונה הרשות מעצם טבעו לנהל את המחשבה, הדיבור והמעשה נגד תאוות ליבו. אז נשאל את השאלה, כיצד יעשה זה? ומציע לנו פה בעל התניא מעין תרגיל, שאדם ידבר אל ליבו באופן שאינו רוצה להיות רשע ולהבדיל עצמו מהבורא יתברך. הוא אומר, אני לא רוצה להיות כזה. וגם שאל ידמה לו שאם הוא עושה עבירה מועטה, שזה מותר, שזה לא נורא. הוא אומר שאפשרי מעט ללכת נגד השם ועדיין להישאר צדיק. לא אסור. זה שטות שנכנסת לליבו, כלומר שעודנו ביהדותו עם חוטא מעט. וכך יאמר לעצמו, אל תדמה לך, כך אומר ליבו, אל תדמה לך שאתה יכול להיות יהודי אם אתה תמשיך בצורה הזאת. זה לא הולך באופן הזה. צריך להגיד לעצמו, זה נורא אם אני חושב ככה, זה נורא לעשות שטות אפילו קטנה. כי אני לא יכול לגנוב קצת לחבר שלי. תגיד, לא נורא, אני קצת אגנוב לו, יהיה בסדר. לא, צריך ממש לא לגנוב לו אף פעם. ואם עולה לך בהירור, אולי הרכוש שלו יהיה שלך, אתה צריך להסיר את זה מלבך. ולומר לי, שואל את עצמך, מה אני גנב? זה חבר שלי. איך אני יכול לגנוב לו? כל שכן כלפי הקדוש ברוך הוא. שלא תגיד, לא, אני חבר טוב, אם פעם בשנה גנבתי לו, זה לא נורא. לא, זה נורא. אתה לא יכול לגנוב לו בכלל. כך אדם צריך לומר לעצמו, ועד לך ניגענו. אם כך, כל אדם יכול להיות בינוני, ינהל עצמו במחשבה, דיבור ומעשה, יש לו צלם אלוקים, ולא ירשה לעצמו לעשות שום מעשה, ידבר אל ליבו ויגיד, אני לא מוכן להיות באופן הזה. מה שאין כן, בדבר המסור ללב. דיינו שיהיה הרע מאוס ממש בלב וסנוי בתכלית השנאה כמו צדיק גמור, או אפילו שלא בתכלית השנאה כמו צדיק שאינו גמור. הנה זה, אי אפשר שיהיה באמת לאמיתו, אלא על ידי גודל ותוקף אהבה להשם, שיהיה הרע קטן ובטל בפני אהבת הטוב. ואז, כמו שראינו בתפילה, בקריאת שמע, בתפילה, ברגעים גדולים של האדם, יכולים פתאום ניצוצי השפעה, רשפש בליבו, להתגבר על הרע, ובכלל לא מגיע אליו הרע מרוב אהבתו. אבל זה לא מצב תמידי של האדם. והמצב הזה הוא בבחינת אהבה בתענוגים להתענג על השם מעין עולם הבא. שהיא גם נקראת אהבת דודים. שהיא מדרגת חוכמה שנקראת תענוג על השם מעין עולם הבא. אבל זה אפשרי לפעמים, זה לא אפשרי תמיד.
ועל זה אמרו רבותינו ז"ל, עולמך תראה בחייך. יהיו לך רגעים כאלה, כמו שבתות בינתיים. ואל יחשוב אדם שיכול להיות כל היום כולו שבת. ואין כל אדם זוכה לזה. כי זהו כאין קיבול שכר. אומר אבל, אמרת לי שאת השכר לא מקבלים בעולם הזה. והשכר האמיתי הוא שכר של קבלת אור חוכמה. אז אם אדם לעתים מרגיש תענוג מאוד מאוד גדול, שידע שזה מעין עולם הבא. כמו שבת. כמו קבלת חוכמה. בחלק י' בתלמוד עשר ספירות למדנו את ההבדל בין אהבת רעים לאהבת דודים. אהבת רעים זה מעין אווירה כזאת שיכולה להיות תמיד, אבל היא לא נוגעת לרצון העצמי החזק שיש לאדם. וזה מדרגת נשמה. זה נקרא חסדים. הם יכולים להינתן אפילו באופן קבוע, בלי קשר למה עושה אדם באותו זמן. הגדרנו את זה כאווירה כללית, זה לא לגמרי מדויק, אבל זה יכול קצת לתת רושם שבין בני אדם, בין בעל אישה, יכולה להיות אווירה כללית של טוב ביניהם. אבל הם לא מרגישים כל רגע ורגע בתענוג שלם, ואל תצפה להיות בכזה מצב. אבל אפשר לראות את זה לפעמים, שעונג נקרא עונג שבת, בשמחה הוא יכול להיות, וגם זה לא תמיד, זה רק בחגים. אבל זה מצב שיותר אדם יכול להגיע אליו. עבודת, הוא כדכתיב, עבודת מתנה אתן את כהונתכם. מהי מתנה? שהיא לאהבה והיא עבודת הבן ולא העבד. ואומר לנו, הקדוש ברוך הוא, שמתנה מצא בבית גנזיו. שבת שמה. ונתנה לישראל. כמו שנתבר במקום אחר. לכן, אמר איוב, מה זה לכן? היות והשבת, או התענוגים האלה, של צדיק גמור, או צדיק שאינו גמור, אותם תענוגים, אינם יכולים להיות בעקביות. למה? יש אנשים, או איוב אומר, ברת הצדיקים, ושאל בפרק א', איך יכול להיות? שאיוב אומר ברת הצדיקים, הרי למדנו במסכת נידה, שאומר, צדיקים ורשעים, לא כאמר, צדיק או רשע לא כאמר, כך בנידת את זין. אז אם יש מלאך שהיריון שמו, שאומר עליו אם יהיה עשיר או עני, חכם או טיפש וכן הלאה. אומר צדיק ורשע לא כאמר, זה תלוי באדם, איך הוא יתנהל. אז איך אומר איוב, ברת הצדיקים. הוא לא ברא לכאורה, אלא. שיש אנשים שנולדים אלטרואיסטים. עם טבע של צדיק, הם לא צדיקים, הם עם טבע של צדיק. כי מה עושה צדיק? וזה פה נקודה מאוד מאוד קשה קצת בפרק הזה, שאני יודע שהמפרשים האחרים פרשו את זה אחרת, אבל לעניות דעתי יש פה אולי צורת הסתכלות נוספת שכדאי לראות אותה. ונדמה לי שזה למה שהתכוון בעל התנא. אומר, יש בנשמות ישראל כמה מיני מדרגות ובחינות, חסידים, גיבורים, המתגברים על יצרם,
מה היא תורה, נביאים וכו', צדיקים וכו', אין שם. אז מה זה המדרגה הזאת של צדיקות? בצמצום ב' שבו נברא האדם, לא ניתן לקבל את מדרגת החוכמה בשלמות. יותר מכך, מדרגת חוכמה ניתן לקבל רק בעולם הצילות. וכל הנשמות נפלו למדרגה של בריאה, יצירה ועשייה, כשהם נתונים לקליפות. והם לא נשמות של בחינת שבת. ואז אי אפשר לקבל את מדרגת החוכמה. בשבתות יש עליית עולמות שעולים למקום הצילות ומקבלים נשמה יתרה, ובזה יכולים לקבל את מדרגת חוכמה. אבל זה לא דבר קבוע. יש צדיקים כאלה שנולדים כמו בליל שבת בבין השמשות, בערב שבת, ממש סמוך לליל שבת. שהם אפילו למעלה מצמצום א', למעלה מצמצום ב', שכמו נולדו בצמצום א', שאז הם יכולים להשתמש עם הרצון לקבל לשלם. כאשר אדם רוצה לקבל את מדרגת החוכמה, הוא צריך להשתמש עם הרצון הפרטי שלו. כל זמן שמשתמש בעולם הזה, ולא בגמר תיקון, אז הוא נחשב לבינוני, אבל בינוני לא שלם. האם יש בינוני שלם? לכאורה בינוני זה מדרגה הכי גבוהה. אמרנו אז יותר מצדיק אפילו. מצדיק של הטבע. והוא תמיד צריך לעשות את עבודת הצדיק. מה זה עבודת הצדיק? שהימין יתגבר על השמאל. אבל תמיד יהיו לו שיעורים. דיינו צריך לפלוט חלק ממנו החוצה כאשר הוא משתמש ברצון לקבל שלו. כמו באכילה, שהוא צריך לפלוט חלק ממנו החוצה. מעין עולם הבא, מעין כמו הבינה, בבינה, במוח, אין נקב אחורי שבו הוא צריך לפלוט את המחשבות שלו. הוא לא יכול לאבד את כל המחשבה, אבל באכילה הגופנית, זה היה מה שמגיע ללב, לרצון לקבל שלו, ששם התענוג האמיתי, ולא כמו רק במוחין שיכול להיות שמחה, אלא כשהמוחין מתפשטים לגוף, כשגם מצד הנקבה, שזה הרצון הפרטי, שזה בחינת שבת, שם יש שיעורים מאז חטא אדם הראשון. וכל אור ניתן בגאווה, דהיינו ביותר ממה שצריך, כי אי אפשר לתת את האור המדויק. בעולם הבא, בגמר תיקון, לא יהיה כך. אלא כל אור שנקבל, נוכל לקבל אותו בצורה שלמה. זה אומנם יבוא בצורה שזה בא לפרטיות ומאבדים אותו והופכים אותו לאור של אהבה בבחינת אור קו אמצעי או מה שנקרא בצמצום א' אור חוזר. ואז לא יהיה טבור. לא יהיה טבור, הכוונה לא יהיה חלק שנאמר עד כאן טוב האור ומכאן לא טוב האור. כל האור יהיה טוב. וכל פעם מחדש כל הזמן האור יהיה טוב. כי זיווג דעקה לא ייפסק. זה לא שנהיה צדיקים שהכל רק יהיה ימין. זה לא יקרה. אבל תמיד נכריע על הימין. נמשיך ונראה את זה עוד קצת בפנים. ובזה יובן כפל לשון השבועה, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. מה זה תהיה צדיק? תעבוד במידת הבינוני כדי להיות צדיק. להשליט את הימין על השמאל ואל תהיה רשע. בשביל מה צריך לחזור על זה ואל תהיה רשע? תהיה צדיק ואל תהיה רשע. כי כל זמן שיש רצון לקבל לא מתוקן, יש טבור והבדלה גם מה לא לקבל, ולא רק מה כן לקבל. מה כן לקבל במנת להשפיע זה צדיק. אבל אם יש לך שיעורים, צריך להשביע אותך גם מה לא לקבל.
יש מצוות עשה, אבל יש גם מצוות לא תעשה. זה לכאורה תמוה, כי מאחר שמשביעים אותו תהיה צדיק, למה צריכים להשביע עוד שלא תהיה רשע? אלא, נותן תשובה. משום שאין כל אדם זוכה להיות צדיק. דיינו, לקבל את כל האור, ועל מנת להשפיע. לאהוב, בצורה מלאה, ללא שיעורים. מה אתה עשית השיעורים? אתה חייב לפלוט אותם מעצמך. אחרת זה מצטבר בך. ועליהם נאמר, צא צא ואל תבוא. אז כל פעם כשמתעסקים עם הרצון לקבל, יש בו שיעורים, כי כשנכנסים לארץ צריך להשביע את בני ראובן ושמעון, שרוצים להישאר מחוץ לגבולות של עבר הירדן המערבי, והם רוצים להישאר בעבר הירדן המזרחי. צריך להשביע אותם שבועה כפולה, כי יש לזה שיעורים. ואין לאדם משפט הבחירה בזה כל כך. להתענג על השם באמת, ושיהיה הרע מאוס ממש באמת. מה זה ממש באמת? כמו צדיק גמור. אין אפשרות להיות צדיק גמור, כי אין צדיק בארץ יעשה טוב, ולא יהיה חטא. הכוונה היא, לא יעלה במחשבתו, מחשבה של חטא, של שיעור שצריך לפלוט מעצמו החוצה. ולכן משביעים אותו שנית, אל תהיה רשע. על כל פנים. אם אתה לא יכול לקבל, שאחד שלא הצלחת במצוות תעשה, תהיה בבחינת לא תעשה. למה אתה מתעבור? תפלוט אותו ממך. זה נכון, אל תגיד אי אפשי בבשר חזיר. גם אותו אני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע. אבל אם אתה לא יכול, אם אתה לא כזה צדיק שאתה יכול לאכול את החזיר בעל מנת להשפיע, וחזל הורו לנו שבעולם הזה אי אפשר, לכן תפלוט אותו ממך. ושיהיה מאוס בעיניך. שבזה משפט הבחירה והרשות נתונה לכל אדם. מה זה בזה? בלא להיות רשע. במצוות היראה, דחיית האור, לא להיות רשע. גם גוי יכול. והוא צריך למשול ברוח תאוותו שבליבו ולכבוש יצרו שלא יהיה רשע. אפילו שעה אחת כל ימיו, בבחינת סור מרע. דיינו, או חוזר הנדחה. אסור לגנוב אפילו פעם אחת. היות וצריך לקבל באמונה שלמה את כלל התורה. ואם ינקב אחד מהם, מהאמונות, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. זה מפרש בעל הסולם על הברכה, דווקא שם, שיש מקום לפלוט את הרצון, חלק מהרצון כי אפשר להשתמש בו. כשאדם מברך, אשר יצר את האדם בחוכמה. מה זה בחוכמה? במדרגת אהבה, שחוכמה היא מדרגת אהבה. וברבו נקבים נקבים. דיינו מקום לידיעה, לקבל את האור בבחינת וידעת את השם, שידיעה היא חיבור. שאם יסתם אחד מהם, אחד מהידיעות, מקום שאתה יכול לקבל באמונת להשפיע ולא קיבלת, או אם ינקב אחד מהם, אמונה שצריך לקבל למעלה מהדת, אסור לנקוב בה. זה כמו בלון, עשית אחורה, הכל נפתח. החלל צריך להיות
בבחינת אמונה שלמה. אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. שלא תגיד, לא, אז קצת אני אנקוב אמונה, קצת אני אעבוד עבודה זרה. אי אפשר בכלל. אז מה תעשה? תקבל את זה כאמונה. זה נקרא אור הדבקות. ואין טוב. אז זה כל ימה בבחינת צור מרע, בין בבחינת ועשה טוב. אתה יכול לעשה טוב, מעולה, אבל אתה צריך לדעת שיש גם דברים שצריך לעבוד בסור מרע. ואין טוב אל התורה, דיינו תלמוד תורה כנגד כולם. אך, אף על פי כן צריך לקבוע לו עיתים גם כן לשיט עצות בנפשו להיות מורה סברה. מה זה אף על פי כן? למרות שלא יכול להיות צדיק גמור, כי האדם בתהליך של עבודה צריך הוא לכוון להיות צדיק. דהיינו שתמיד הימין יגבור על השמאל. אבל זה לא אומר שלא יהיה לו שמאל או המשכה לעתים לשמאל. ואם יהיה, צריך לעבוד בבחינת סור מרע. אבל מכוון אותנו כאן, לכאן, שנכוון למקום הזה, שהטוב יגבר על הרע. לכן צריך לשים עצות בנפשו להיות מורה סברה. איזה עצות? כמו שאמרנו למעלה. כפי שהורה לאל. לדבר עם ליבו. ולומר שלא יכול להיות שיעשה כזה דבר. כגון בעצת חכמנו ז"ל. אישה חמת מלאה צורה וכו'. אוקיי, הגבנו. שומר לעצמו. אותה אישה שרוצה להזנות אותך, שעומדת בפתח ביתה ומושכת אותך בניופיה, כמו שמופיע ביום בפרק, במשלה בפרק זין, אדם צריך להתרחק ממנה. להתרחק מהרצון לקבל על זה שמושך אותך לעבודה זרה. מה זה מלאה צורה? בסוד צצה ואל תבוא, אותו דבר שאתה צריך לפלוט מעצמך ולהתרחק ממנו כמו מאש. וכל מיני מתמים ומעדנים נעשים כך, חמת מלא. וכן כל תענוגי העולם הזה, חכם רואה הנולד מהם. מה נולד מהם? אנוכיות, גאווה, רצון לקבל לעצמו, התרחקות מהשם, התרחקות מדרך של רציפות של הנשמה, שסופן לרכוב ולהיות רימה והשפה. ומדוע לא לאדם לאכול זבל? ומדוע שצד שמאל של ליבו יכניעו להזיק לנשמתו ויתרחק תכלית הרחוק מאותם דברים וישים סייגים בנפשו וסביבתו בבחינת מחשבה, דיבור ומעשה. להתרחק מהרע. וההפך. ההפך הכוונה היא ההפך מההתרחקות מהרע. להתענג ולשמח בהשם על ידי התבוננות בגדולת אין סוף ברוך הוא כפי יכולתו. זאת אומרת שלא די לו לאדם
להתרחק מהרע, אלא התאמץ להתענג מהטוב. אף שיודע בנפשו שלא יגיע למדרגה זו באמת לאמיתו, דיינו בצדיקות גדולה, כי אם בדמיונות, שעל זה נאמר מהן עולם הבא במדרגת בינה, שנקראת עולם הבא, והוא באמת מלכות, לכן זה נקרא מעין עולם הבא. אף על פי כן הוא יעשה את שלו לקיים את השבועה שמשביעים תהיה צדיק, שצריך להיות, לעשות מעמד שהימין יגבור על השמאל, שהאמונה תגבור על הרצון לקבל לעצמו, והשם יעשה את הטוב בעיניו. דיינו, אתה עושה את המאמץ, ואם השם ייתן לך עוד חומר גלם, או יבעט לך בקופסה, ויוריד לך את כל מה שעשית, ותרגיש שאתה צריך לעשות הכל מההתחלה, תמשיך להתאמץ. ומה יהיה בסוף? ייתנו לך את כל השכר. כל מה שבעטו לך בקופסה, ושפכו לך את כל מה שעשית לכאורה, אין עדר ברוחני. זה נשאר בנפשך, והכל יהיה שלך. שההרגל על כל שלטון, ועוד שההרגל על כל דבר שלטון, ונעשה טבע שני. וההרגל על כל דבר שלטון. דיינו שלאט לאט הרגל נעשה טבע שני. שאם אדם ההרגל נעשה טבע שני, דיינו שהחסדים נעשה טבע שני אצל האדם, הוא מתגבר על ידי ההתמדה להיות שהקבלה שלו תהיה היא עצמה השפעה. דיינו שמשיג כלים דאור חוזר, שזה נקרא טבע שני. וזה נכון שאין מלא הקדוש ברוך הוא אינו יכול לו, ולכן הוא צריך קו אמצעי. וכשירגיל למאס את הרע, מה זה ירגיל? יעבוד בהתמדה. ומאיפה ירגיל? ירגיל מלשון ג' רגלים, שבהם קונה את מדרגת הנשמה, שהיא בבחינת שמחת הרגל, והיא הנקראת מקרא קודש, ששבת נקראת קודש. אז יהיה נמאס קצת באמת. כשהרגיל לשמח את נפשו בהשם, שימו לב, לשמח, שזה נקרא שמחה מדרגת נשמה. כשהרגיל לשמח נפשו בהשם על ידי התבוננות בגדלות השם, הרי בהתארות הדלטטה, התארות הדלאלה. שאם מצד עצמו יסכים לשמחה הזאת בבחינת סומרה, בבחינת נתינת הרצון לקבל, שיבוא אל בית השם ויעשה את מצוות הראייה, רעיון עם א', שיעלה לרגל לראות את בית המקדש, וזאת היא ההתארות על התאטה שלו, שפה עם הרצון שלו לקבל שלו ממטה למעלה, אז יוכל לקבל גם ממעלה למטה. וכולי היי, ואולי יערה עליו רוח במרום, ויזכה לבחינת רוח, משור שזה צדיק, שתתבר בו לעבוד השם בשמחה אמיתית, כדכתיב, שמחות צדיקים בהשם, שמצדיק את בוראו, למרות הרצון לקבל שרוצה שירשיע אותו. ותתקיים בו באמת השבועה שמשביעים, תהיה צדיק. דהיינו תכריע את הימין על השמאל.
אם כך, מה ראינו בפרק זה? ראינו שכל אדם יכול להיות בינוני, ועבודת הבינוני היא להכריע את הטוב על הרע. למרות שאדם לא יכול להגיע לזה בצורה מלאה, הוא נמצא במסגרת של עבודה, ויש לנו חוק שבדרך העבודה צריך להרגיש דווקא את החיסרון, ואם נדמה לך שהגעת, תדע שזה זמני, אתה תצטרך להמשיך לעבוד, למרות זאת אתה צריך לכוון להיות צדיק. ולהיות צדיק גמור זה אומר להיות באהבה תמידית, וזה אי אפשר בזמן זה, אלא רק בעולם הבא, אבל מעין עולם הבא יכול להיות לך, ולשם אתה צריך לכוון תמיד. והכוונה העיקרית זה לסור מהרע ולהיות בשמחה, כמו בעבודת הרגל, ולהרגיל את עצמך לתור הזה, ואל תפשיט עצות בנפשך שמותר לפעמים להיות לא בסדר, תמיד צריך להיות בסדר, לפחות בבחינת סור מהרע. דהיינו, לא להסכים, לעשות מעשים שהם נגד האמונה. אפשר לא להיות באהבה שלמה, אבל להיות בשמחה צריך להיות תמיד. ואם אי אפשר, תברח מהמקום שגורם לך שלא להיות בשמחה. ומה שיש את מצוות הצער גם, זה נדבר בהמשך, אבל העבודה שכשיש את הצער, שתהיה באמונה שזה גם לטובתך, ועצב אסור. לכן אדם צריך מתוך ההרגל לקבל טבע שני, בשונה מהרצון לקבל שמפריד אותו מהשם, שהקבלה שלו היא תהיה השפעה, וכאשר יהיה לו תענוגים בעולם הזה, או עד שלא יגיע לגמר תיקון, אז משהו ממנו צריך לפלוט החוצה. ולכן צריך להרגיל לאט לאט את הגוף, שיהיה כמו הנשמה, כי הנשמה לא צריכה לפלוט כלום החוצה, רק הגוף, רק הרצון לקבל. עד שהגוף יסכים להיות שליח של הנשמה, ולעבוד בצורה מלאה כמו הנשמה. השליח שלנו שנקרא גוף, עדיין לא מתנהג כמו הנשמה. צריך להרגיל אותו לאט לאט. לאט לאט, כי זה בא מלמטה, וזה לא יכול להיות בבת אחת, כי יש לנו חוק שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, אבל מה שבא מלמטה, מצד עבודת האדם, צריך להיות לאט לאט. עד כאן היום, תודה רבה.